שלום לכולם, שיעור תניה, מסיימים פרק ד' ג' טבת שנה מעוברת. ראינו שלעשר בחינות הנפש האלוקית יש שלושה לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה. וגם שהם נקראים לבושים, המעלה שלהם גדולה הרבה יותר מהנפש עצמה, כי הלבושים האלו הם ממוצעים שעל ידם אפשר לגעת באין סוף בעצמו. מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא בחר בבחירתו החופשית לצמצם את מהותו ועצמותו בעניין של תורה ומצוות, ואת התורה והמצוות, מכיוון שאנחנו לומדים תורה עם המחשבה וההבנה, מדברים דברי תורה עם הפה ומקיימים את המצוות במעשה, יוצא שעל ידי שלושת הלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, אנחנו תופסים בקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא ורצונו וחוכמתו, שזה התורה, הם דבר אחד. אז כמו שאמרנו, כל ספר התניא מבוסס על הפסוק כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. בתחילת ספר התניא, האדמו"ר הזקן בעצם מתמקד במילה שבפסוק אליך. כי קרוב אליך, מי זה אליך, מי אני? אז כל אחד יודע שהוא מורכב מגוף ונפש. על הגוף לא צריך להרחיב הרבה, אז האדמו"ר הזקן מתמקד בנפש. ראינו שיש לנו נפש אלוקית ונפש בהמית. ולכל אחת מהם יש בבחינת נפש, בבחינת גוף ובבחינת לבוש. אז על הנפש ראינו, נפש אלוקית, מוסבר פרק ב', בחינת המהות הפנימית של הנפש האלוקית, זה בחינת הנפש של הנפש האלוקית, המהות הפנימית של הנפש הבאמית ראינו בפרק א'. הגוף של נפש האלוקית, ראינו בפרק ג', זה בבחינת העשר ספירות שלה, והלבושים זה מחשבה, דיבור, מעשה בפרק ד'. את שאר החלקים אנחנו נראה לגבי הנפש הבאמית בפרק ו' ועד פרק ח'. אז היום בשיעור של היום אנחנו נראה שדווקא בעולם הזה, על ידי התורה והמצוותיה, מתקשרים אל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וגם כשאור השם הוא מוסתר בתורה ובמצוות, אמרנו שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, האדם שמקיים בעולם הזה את התורה והמצוות, הוא קרוב אל השם בתכלית הקירוב. זאת אומרת שהקרבה אל השם זה לא תלוי עד כמה השם מסתתר בתורה ובמצוות. ונקדים לומר שכשאנחנו מדברים על מאמר חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא, יודעים שיש מושג של עולמות. העולמות הם כנגד עשייה, יצירה, בריאה, אצילות באופן כללי. עשייה כנגד המעשה, יצירה יותר קשור לדיבור, בריאה כנגד המחשבה. למעלה מהמחשבה זה כבר עלו במחשבה, זה עולם האצילות. זה מעין מה שיהיה לעתיד לבוא כאן, בעולם הזה. גן עדן הוא בעולמות הרוחניים העליונים. גן עדן התחתון בעולם היצירה שכנגד הדיבור, גן עדן העליון, בעולם הבריאה שכנגד המחשבה. אנחנו יודעים שבעולם שלנו, עולם המעשה, הוא גם נקרא עולם הקליפות. כאן אנחנו נמצאים נשמות בגופים, וזה מסע מסוכן שאפשר גם להיחבע ממנו. כל הדרכים הם בחזקת סכנה. הנשמה צריכה להתעסק בעולם הזה עם מושג של קליפות שמעלימות על האמת, וניתן לטעות בעולם הזה, כל הרוצה לטעות יטעה. בעולמות העליונים אי אפשר לטעות, ישנם מלאכים. כמה שהעולם יותר מזוכח ויותר עליון, הרע הולך ונעלם. ובעולם של גן עדן, העליון והתחתון, ישנם נשמות בלא גופים. ולעתיד לבוא שוב פעם יהיו נשמות בגופים בעולם הזה, אלא שהעולם הזה יהיה כמו עולם האצילות. ובקליפות אין השגה בכלל. נשמות בגופים יודעים את המציאות של השם, אבל לא מה המהות של השם. המלאכים יודעים את המציאות ומשיגים זיו והרע מהשם. בגן עדן הנשמות בלא גופים, הם משיגים איזושהי הערה מהשכינה, אבל לא את השכינה עצמה. ולעתיד לבוא אנחנו נשיג את הקדוש ברוך הוא בעצמו, אין סוף ברוך הוא. שוב בעולם הזה נשמות בגופים. שכר מצווה, מצווה, היא המצווה עצמה. טוב, ראינו איך זה בספירות, העולם הזה כרגע לפני הגאולה הוא בבחינת ספירת המלכות, אחר כך הוא יהיה בבחינת פנימיות הכתר.
ואנחנו יודעים שסדר ההשתלשלות מאין סוף ברוך הוא עד עולם העשייה, עולם הקליפות, כמו שאמרנו. בעצם המטרה זה לבטא את הרצון של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה הגשמי והחומרי, על ידי מה שנקרא התערות הדלטטה, התערות מלמטה. ועכשיו אנחנו נתחיל את השיעור תניה של היום, אחרי ההקדמה הזאת. ולכן אמרו חז"ל בפרקי אבות פרק ד' משנה י"ז, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. העולם הבא כאן הכוונה לגן עדן, עולם היצירה, עולם הבריאה, נשמות בלא גופים, ששם נהנים ומתענגים מזיו השכינה. ואומרים חז"ל שעל ידי זה שאנחנו מבטאים את האחת, אחדותו של השם, פה בעולם הזה, על ידי תשובה ומעשים טובים, בקיום התורה והמצוות, אנחנו מתקשרים עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, עצמות ומהות. ולכן אנחנו יכולים להבין עכשיו את מאמר חז"ל בפרקי אבות, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, יותר מכל חיי העולם הבא. איך אפשר שמעשה יהיה יותר יקר ויותר יפה ויותר נעלה מכל חיי הנשמה בגן עדן, שאי אפשר לדמיין אפילו את מה גודל ועוצם התענוג שנשמות מרגישות וחובות בגן עדן העליון. אין לנו את הכלים להסביר את זה במושגים הגשמיים שלנו. וזה הפירוש של האדמור הזקן לפי פנימיות העניינים, שהתשובה שאנחנו עושים כאן, לבטא את האחד, את רצונו של השם, שהוא ורצונו זה דבר אחד, זה נקרא שעה אחת בעולם הזה, זה עצמו מתחבר לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. אבל בעולם היצירה, עולם הבריאה, גן עדן התחתון, גן עדן העליון, אי אפשר להתחבר לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. רק פה בעולם הזה אנחנו יכולים לבטא את עצמותו של הקדוש ברוך הוא. לכן הוא התאווה שיהיה לו דירה דווקא בעולם שלנו. ומסביר האדמור הזה כן, מה הטעם? למה יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא? אומר האדמור הזה כן, כי עולם הבא הוא שנהנין מזיו השכינה, ככה אומרים חז"ל במסכת ברכות י"ז. ומה זה זיו השכינה? שהוא תענוג ההשגה. ובזה הנשמה, הנפש בעולם הבא, בגן עדן, מתענגת. היא מתענגת מהשגה מסוימת, וזה נקרא זיו השכינה. משיגים איזושהי השגה בקדוש ברוך הוא, באלוקות, אבל לא בקדוש ברוך הוא בעצמו, לא בשכינה עצמה, זה רק זיו מהשכינה. ואומר האדמור הזה כן, ואי אפשר לשום נברא, אפילו מהעליונים, להשיג כי אם איזו הערה מאור השם, זה נקרא זיו השכינה. ולכן נקרא בשם זיו השכינה, זה רק זיו והערה. האור שבו מתגלה הקדוש ברוך הוא, ישנו הערה מתוך המאור כביכול במשל. אי אפשר לשום נברא, אפילו מהבריות הגבוהות ביותר, המזוכחות ביותר, מלאכים עליונים, אי אפשר לה להשיג, אלא רק הערה קטנה מאור השם. אותו הדבר הנשמה, נשמה גבוהה ככל שתהיה, נשמת משה רבנו עליו השלום בגן עדן, אי אפשר עדיין לתפוס בעצמותו של הקדוש ברוך הוא, כמו שיהודי פשוט, שלא יודע ללמוד ולכתוב ולקרוא, יכול לתפוס בעצמותו של הקדוש ברוך הוא פה בעולם הזה, נשמות בגופים. וראינו שהקדוש, אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לית מחשבה תפיסה בכלל. זאת אומרת, בגן עדן אפשר לתפוס רק הערה בעצמה, אבל לא בקדוש ברוך הוא בעצמו, שאין מחשבה שיכולה לתפוס בו, בגלל שהוא בורא. וגם המלאכים העליונים וגם הנשמות העליונות הם בבחינת נברא. אז איך אפשר לתפוס מישהו שהוא בורא? זה לא אותו נקודת השוואה. בורא יכול לברוא, והנבראים יכולים לתפוס רק נבראים, איך הם יכולים לתפוס את הבורא, שזה בכלל לא נקודת ערך לגביהם?
אז איך כן אפשר? כי אם כאשר תפיסה ומתלבשת בתורה ובמצוותיה, אזי היא אם תפיסה ומתלבשת בקדוש ברוך הוא ממש. איך כן ניתן לתפוס בעצמותו של הקדוש ברוך הוא? שזה גם כן בבחירתו של עצמותו של הקדוש ברוך הוא. בגלל שאנחנו נבראנו באופן של הגבלה, הכוח שלנו מוגבל, לקדוש ברוך הוא אין הגבלות, לכן הוא יכל גם להכניס את עצמו לתורה שלו, הוא הלביש את עצמו בתוך התורה, נתן לנו את התורה והמצוות, וכשאנחנו מקיימים את התורה והמצוות, אנחנו בעצם מבטאים ומתחברים לעצמותו של הקדוש ברוך הוא. לכן יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים דווקא בעולם הזה, יותר מכל חיי העולם הבא. כי על ידי זה שאנחנו מקיימים תורה ומצוות בעולם הזה הגשמי, הנפש שלנו מתקשרת לא רק בהערה או איזשהו שם או ביטוי חיצוני של האלוקות, אלא באלוקות עצמה, בקדוש ברוך הוא בעצמו, בנקודת המפתח של כל בריאת העולמות, נקודת התמצית של האמת, שזה האלוקות עצמה, מה שאי אפשר לשום נשמה גבוהה ביותר לתפוס אפילו בגן עדן העליון, שגם בגן עדן העליון במדרגה הגבוהה ביותר, המקסימום זה רק הערה מהאור עצמו, זיו השכינה. פחות או יותר, אבל זה בגדר של זיו. פה בעולם הזה אין זיו השכינה, יש עצמותו של הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא התאווה שיהיה לו דירה דווקא בעולם הזה. שראינו שאורייתא וקודשא בריך הוא קוד. והחלק השני של השיעור של היום, אנחנו נסביר שגם כשאור השם מוסתר בתורה ובמצוות, האדם שמקיימם בעולם הזה קרוב אל השם בתכלית הקירוב. זאת אומרת שלא משנה ולא משחק תפקיד עד כמה הקדוש ברוך הוא מסתתר ונעלם בעולם, הקרבה אליו הוא בתכלית הקירוב. כמו שראינו בשיעור שעבר, שהמים נמשלו, התורה נמשלה למים, סליחה, שהם יורדים ממקום גבוה למקום נמוך. כך התורה ירדה והתלבשה במושגים גשמיים של אתרוג, של נרות, של קופת צדקה, של תפילין וכולי. אבל זה אותה התקשרות של התורה וקודשא בריך הוא כול אחד, למעלה כמו למטה. ועכשיו אנחנו נבין למה באמת המעשה שלנו פה על ידי שלושת הלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, חשוב יותר הפנימיות והמהות של הדברים. אנחנו יודעים שנבראו בעין ארוך לגמרי ביחס לבורא, לכן אנחנו לא יכולים מצד עצמנו לתפוס בבורא, כמו שאי אפשר לחבק מחשבה. מחשבה היא לא גשמית באופן כזה שנוכל לחבק אותה, אבל כשהאבא מחליט בעצם להתקשר לבן שלו על ידי סוג מסוים של התקשרות, למשל משחק, הוא אומר לו בוא נבנה בית בלגו, והילד שמח לבנות את הבית, נוצר קשר בין האבא לילד. מצווה היא מלשון צוותה וחיבור. כשאנחנו עושים מצווה אנחנו מתחברים לאינסוף, מצווה המצוות. לבנות לקדוש ברוך הוא דירה. וכמו שהאדמור הזה כן ממשיך, ואף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים גשמיים, אז אנחנו צריכים עדיין ביאור האדמור הזה כן אומר לנו, נכון שאנחנו מקיימים תורה ומצוות בעולם הזה, אנחנו תופסים הקדוש ברוך הוא, אבל באמת, אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא שומעים את הקדוש ברוך הוא, ובקושי מרגישים את הקדוש ברוך הוא. אז איך אני יכול להיות קרוב אל מישהו, ואני לא מרגיש את ההתקרבות אליו? אז איך באמת פה התפיסה הזאת באין סוף יפה יותר מכל חיי העולם הבא? בעולם הבא נשמות בגן עדן מרגישות, אני לא מרגיש. אומר אדמור הזקן, הרי זה כי מחבק את המלך דרך משל, שאין הפרש במעלת התקרבותו ודבקותו במלך, בין מחבקו כשהוא לבוש לבוש אחד, בין שהוא לבוש כמה לבושים. למה? מאחר שגוף המלך בתוכם. אם כן, האדמור הזה כן מביא לנו משל דומה ומשל נפלא לאדם שמחבק את המלך, שבאמת הוא קרוב אל המלך בתכלית הקירוב, וזה לא סתם, הוא אוהב את המלך, הוא מחבק את המלך, זו פעולה שמראה על אהבה, והוא נמצא בקירוב אל המלך בתכלית הקירוב, קירוב של אהבה. וזה לא משנה אם המלך לבוש בהרבה מאוד בגדים, בגופיה ובחולצה ובמעיל ובגלימה,
אז ודאי שאותו אדם יודע שהוא לא מחבק את הגלימה של המלך, הוא לא מחבק את הלבוש של המלך, ואם זה 10 לבושים, הוא לא מחבק 10 לבושים, הוא מחבק את מי שנמצא בתוך הלבושים. הוא מחבק את המלך בעצמו. והוא יודע שהוא קרוב אל המלך בתכלית הקירוב. ואותו הדבר כאן בעולם הזה. אנחנו יודעים שהמצוות, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכם בתכלית הגילוי. עצמותו של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו תופסים תפילין ומניחים אותם, זה חיבוק למלך מלכי המלכים. בקרבה הגדולה ביותר שנברא יכול להגיע ולהשיג בעולם הזה. ובאמת צדיקים גדולים מרגישים את אור השם במצוות ובתפילין. מעין מה שהנשמות בגן עדן מרגישים מזיו השכינה. וזה לא מסתיים בזה המשל. ממשיך האדמור הזה, כן. וכן, אם המלך מחבקו בזרועו, זה לא רק שהאדם מחבק את המלך, שמקיימים מצוות, גם המלך מחבק אותנו, גם כשהיא מלובשת תוך מלבושיו. כאן מדובר דווקא על זרועו של המלך. המלך מחבק מישהו עם הזרוע שלו. הזרוע בוודאי מלובשת בתוך מעיל מלכות, לבושי מלכות, אבל זה לא גורע מהאהבה של המלך אל אותו אדם. המלך אוהב את האדם הזה, ולכן הוא מחבק אותו. וימינו תחבקני. לכן כאן האדמו"ר הזה כן אומר זרועו. זרוע אחת זה וימינו תחבקני, כמו שכתוב בשיר השירים. וזה לא סתם שזה הולך על יד ימין, בגלל שראינו שהתורה היא תורת חסד. וחסד הוא נמשל למים. מה מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, ככה התורה יורדת למטה. זאת אומרת שהחיבוק של הקדוש ברוך הוא אלינו הוא דווקא בעולם הזה. כי התורה עצמה שואפת לעולם הזה, והיא תורה של הענקה, היא תורה של נתינה, של חסד חינם מאת מלך מלכי המלכים שטבע הטוב להטיב, והוא חסדן בעצם. ולכן כשנוגעים בתורה, מקיימים תורה, לומדים תורה, המלך מחבק אותנו בזרועו, זרוע ימין, וימינו תחבקני. השם מקיף אותנו. החיבוק זה גם רומז על אור מקיף. מי שלומד תורה ומקיים מצוות, הקדוש ברוך הוא מקיף אותו באהבה אינסופית. מימינו, ימין העליון. שזה מבחינת פנימיות הכתר, פנימיות עתיק, למעלה בעולמות העליונים ובעצמותו של הקדוש ברוך הוא, באמת לעמיתו, אין מושג של גבורה, אין מושג של שמאל, יש רק מושג של ימין, הענקה ואהבה. הקדוש ברוך הוא תכלית האהבה והנתינה. אנחנו יודעים שלמעלה כתוב בזוהר הקדוש, לצמאלה בהייתיקה, אין שמאל בפנימיות הכתר, בעתיק. והקדוש ברוך הוא רוצה למולוך בעולם הזה. כשהקדוש ברוך הוא ימלוך בעולם הזה, אז יתגלה ימין העליון, וזה הסוד של קץ הימין, בנון סופית בסוף, שיתחיל העניין של גילוי ימינו וזרוע זו של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהאדמור הזה כן רומז לנו כאן. שאנחנו לומדים תורה ומקיימים מצוות על ידי מעשינו ועבודתנו בזמן הזה, המלך מחבק אותנו בזרועו, הוא מגלה את האור העליון של ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. שפעמיים ימין למעלה, כי השמאל היא גם כן ימין, בשורש שורשה. היא גם כן נתינה והענקה של אהבה אינסופית של מלך מלכי המלכים כלפינו. מכל מקום חורים שאין פה באמת אלם ואסתר. והאמת היא בוערת דווקא בעולם הזה. אנחנו מחבקים את המלך והמלך מחבק אותנו בזרוע הימין שלו. ומביא על זה האדמור הזה כן, ראיה. על כך שהקדוש ברוך הוא מחבק אותנו על ידי התורה והמצוות. כמו שכתוב בשיר השירים, וימינו תחבקני. מה זה וימינו תחבקני? שהיא התורה שניתנה מימין, כמו שאמרים חז"ל במסכת ברכות סמך ב'. וזה חיבוק של הקדוש ברוך הוא. מלך שמחבק את האדם, עליו נאמר וימינו תחבקני.
הימין של הקדוש ברוך הוא כביכול, זה משל, אין לקדוש ברוך הוא גוף, זה משל, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בלימוד התורה וקיום המצוות, אז הוא מחבק אותנו מימינו אש דת למו. וזה אור השם שמלובש בתורה, הוא מחבק ומקיף את הנפש של האדם שלומד את תורה. והחיבוק הזה של התורה הוא דווקא שייך ליד ימין. כמו שהאדמו"ר הזה כן אומר, שהיא התורה שניתנה מימין שהיא בחינת חסד ומים. יד ימינו של הקדוש ברוך הוא זה בחינת החסד. חסד דרוע ימינה, אומר אליהו בפתיחה לתיקוני זוהר. פתח אליהו הנביא. וחסד נמשל למים. כי החסד הוא נתינה והשפעה, כמו המים שיורדים ממקום גבוה למקום נמוך. שוב, זה מתחבר עם המשל שראינו בשיעור שעבר. ביום ב' בטבת. ולכן גם התורה כתוב מימינו אש דת למו. התורה ניתנה דווקא מימינו של הקדוש ברוך הוא, חסד ומים. פיה פתחה בחוכמה, ותורת חסד על לשונה זה שייך לחסד התורה. מה יורדים ממקום גבוה למקום נמוך? כך התורה נשאה וירדה עד שנתלבשה בדברים גשמיים, וענייני עולם הזה, למה התורה התלבשה בדברים גשמיים? זה חסדו של הקדוש ברוך הוא, כדי שנוכל לחבק אותו, וכדי שהוא יוכל לחבק אותנו, ואנחנו נישאר בגדר של נברא. אנחנו לא נשרף כשרפי עליון, רק מזיו השכינה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בשיא האהבה, עד כדי כך שהוא אומר, אתם תישארו נבראים, ואתם תחבקו לא רק זיו השכינה, אתם תחבקו אותי בעצמי, פה בעולם הזה. זה החיבוק של הקדוש ברוך הוא, עצמותו של הקדוש ברוך הוא, בתורה ובמצוות, שהוא מקיף אותנו כמו המלך שמחבק את האדם בזרועו. וזה דבקות אמיתית עם הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, על ידי קיום התורה והמצוות בפועל ממש. לא מספיק להיות יהודי בלב, מאמין, צריך את עניין המעשה. כמו שאמרנו שאדם אוהב מישהו באמת, אז האהבה היא תולדת הנתינה, זה גם יורד למעשה בפועל. במעשה דיבור ומחשבה ניתן לחבק את מלך מלכי המלכים עצמו ממש כביכול. וזה העיקר, המעשה הוא העיקר. סיכום של כל פרק ד', סיכום כללי. ראינו שעל ידי שלושת לבושי הנפש האלוקית, מחשבה, דיבור ומעשה, ניתן לתפוס את הקדוש ברוך הוא כביכול, בעצמו. היכולת שלנו להתדבק בחוכמתו ורצונו של השם, ממש, היא מכיוון שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, הוא בחר לצמצם את עצמו בתורה ובמצוות. הדבקות שלנו בהשם מקשרת את כל פרטי הנפש עם השם. וגם מצד הקדוש ברוך הוא, אור השם מקיף אותנו את כל פרטי הנפש. שזה מתקשר למשל האחרון שראינו כאן, שאנחנו מחבקים את המלך והמלך מחבק אותנו. הפעולה היא דו צדדית. ודווקא בעולם הזה על ידי התורה והמצוות מתקשרים אל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לא בעולמות העליונים, כי רק בעולם הזה ניתן לבטא את עצמותו של הקדוש ברוך הוא, או בלשון החסידות והקבלה, יש הנברא, הוא יש האמיתי. ובסופו של דבר, גם כשאור השם מוסתר בתורה ומצוות, זה לא גורע מהקרבה שלנו ותכלית הקרבה אל האמת, אל הקדוש ברוך הוא. האדם שמקיים תורה ומצוות בעולם הזה, קרוב אל השם בתכלית הקירוב. עד פרק ד', בעזרת השם בשיעור הבא מתחילים פרק ה', המעלה הנפלאה בהשגת התורה.